חברים, היום קיבלתי חבילה משתולים לשיומי וברבה לי כל כך לפתוח אותה. אז יאללה, בואו נפתח אותה. בואו נפתח. זה היה הטלפון שלנו, שיומי רד מינות 12. בואו נשאיר אותו מהקופסה. תראו איזה סבע מאלף. הטלפון הזה הוא בגודל של 6.67 אינס עם רזולוציית מסך של 2400 על 1800. פה יש לנו את הכפתור הגבהה והמנחה, טביעת אצבע וכיבוי, רמקולים, חור להטענה, פה זה כרטיס סים ואוזניות. בואו נוסיף את התא של הכרטיס סים. אז יש לנו אפשרות לשים פה כרטיס זיכרון ושתי כרטיסי סים. וואו. יש לו מסך בהיר וחלק עם תסוגת צבעים מרשימה. בואו נשים לו את המגן. הטלפון יש שורה ריבועית והוא מאוד קל לאחיזה ונוח. עכשיו בואו נעבור למערך המצלמות. יש לנו מערך של שלושה מצלמות ומצלמת סלפי. המצלמות יכולות להראות את הסטייל של הסילום שלכם בצורה הטובה ביותר. המצלמה הראשית היא באיכות של 50 MP. בואו אני אראה לכם כמה דוגמאות. המצלמה השנייה שלנו היא מצלמה זווית רחבה שהיא באיכות של 8 MP. בואו אני אראה לכם כמה דוגמאות. והמצלמה השלישית שלנו היא מצלמת מקרו שמאפשרת לצלם דברים קטנים באיכות ממש טובה והיא באיכות של 2 MP. בואו אני אראה לכם כמה דוגמאות. זאת מצלמת הסלפי שלנו, והיא באיכות של 13 MP. בואו נעשה כמה סלפים. עוצמת הסוללה של הטלפון היא בעלת 5000 מגה-אמפר, מה שאומר שהסוללה שורדת לאורך הרבה זמן. בואו עכשיו נעבור למטען. אז זה המטען שלנו. עם הכבל USB. המתן יכול להטעין את הטלפון בעוצמה של 33 וואט, מה שאומר שתוך זמן קצר הטלפון יכול להגיע ל-100%. בואו נחבר את הטלפון למתן. תראו איך האחוזים עולים מהר. הטלפון מהיר מאוד עם מהירות של 120 הרץ, מה שגורם לטלפון להיות ממש טוב במשחקים. בואו נוריד בראו סטארס.
יש לו מסך בהיר וחלק, מה שאופר את החוויה של המשחק ליותר כיפית. המשחק ירד, בואו נתחיל לצחק. יש לו רמקולים מאוד עוצמתיים. Possible.